ליגת הבורסה לניירות ערך. היום הוא כבר משאיר את הצילי על הספסל, הוא פותח בהרכב הראשון. כן, מכבי חיפה ניסתה לשחק משחק ללא חלוץ טבעי, וזה לא כל כך הלך לה. ואני לא בטוח שהוא הפייבוריט של ברק בחר, אבל הוא מרגיש שהוא צריך חלוץ. הוא צריך מישהו שיהיה לו נוכחות, גם ברחבה, דבר שהיה חסר בשבוע שעבר בחלקים גדולים מהמשחק. ואם לא, אז יש את הוואד שאפשר להכניס אותו בתור חלוץ מטרה במקומו. מהצד השני, דן ורד חוזר לעצמו, ירדן שואה נראה הרבה יותר טוב, מאז שביתה חזרה ל-4-3-3, נראית קבוצה יותר טובה. 2-0 הייתה התוצאה בסיבוב הראשון בסמי עופר. מכבי חיפה הייתה הרבה יותר טובה מביתר ירושלים באותו ערב. עזיזה ורוקביצה כבשו לזכותה. הערב, כמו בשבוע שעבר, מכבי חיפה צריכה להסתדר בלי מלך השערים שלה. עזיזה כאן, גם הוא לדעתי בירידה בשניים שלושה משחקים האחרונים, אבל נראה איך הוא יגיב הערב. אתה יודע, נדבר על זה אחרי התקווה. מיד נקבל גם את המערכים של שתי הקבוצות. תחילה, המערך של הקבוצה המערכת ביתר ירושלים. כן, בסגל חסר וכאלה שמתושים מקורונה, מגבו ואוקמפוס יאישו את עמדות המגנים, גני ובן חיים במרכז הגנה לפני ניצן, עדי, זרגרי ועדי מוחמד יהיו שלישיית הקישור, אוחנה ישחק במקום אתר, לא ממש על הקו, ייכנס לאמצע כדי לעזור להוציא מעברים לכיוון עידן ורד ושואה. סביר להניח שביתר, לאור הבעיות, ישחק כדורגל יותר הגנתי, יותר נסוג, ותחפש מעברים כדי שיהיה לה כוח ואנרגיות גם למחצית השנייה. רוי ריינשרייבר הוא השופט הראשי שינהל את ההתמודדות הערב. עידן ורד, כמו שאמרנו, נראה טוב במשחקים האחרונים, וכשהוא נראה טוב, ביתר נראית הרבה יותר טוב. נראה אם באמת יהיו לו את האנרגיות האלה גם הערב הזה. כמו שאמרת, העניין עם הקורונה בהחלט משהו שצריך לקחת בחשבון בכל מה שקשור להתאוששות של השחקנים. אלה הם שופטי עבר בראשותו של שמואל לויץ'. כן, במשחק האחרון עלי מוחמד נכנס מחליף מחצית שנייה ויצא אחרי רבע שעה. נכון. דברים שאתה לא יכול לדעת איך השפיעו את העומס, ויש להם עוד 6 משחקים ב-18 ימים האלה. המערך של בחר. וזה המערך של מכבי חיפה, 4-3-3, ששרי בצד אחד, חזיזה בצד השני, זה אומר אצילי על הספסל, דוניו בשפיץ, השלישייה שברק בחר סומך עליה במרכז הקישור, רודריגז, לביא ואבו פני, סן מנחם חוזר לעמדת המגן השמאלי, מבוקה בצד ימין, וצמד הבלמים שברק בחר הכי סומך עליהם, ארד ופלניץ', שחקו לפני ג'וש כהן, שתי הקבוצות ב-4-3-3. מכבי חיפה במקום השני בטבלה עם 44 נקודות, נקודה אחת פחות ממכבי תל אביב, לה יש משחק אחד יותר. מכבי ביתר ירושלים נכון לרגע זה נמצאת רק במקום התשיעי בטבלה עם 23 נקודות, אבל לה יש 4 משחקים ביחס לקבוצות אחרות. מי השחקן המצטיין? אתם מוזמנים לאורך כל הערב לבחור אותו בפייסבוק שלנו, ושם תסקו בשוברים. חדש מפיצה, פיצה לבנה עם רוטב שמנת, קמעין מוצרלה ופטריות. 1-750-60-70 פיצה. זהו, הכל מוכן לשריקה של רוי ריינשרייבר שיוציא את המשחק הזה לדרך. המחזור ה-21 בליגת הבורסה לניירות ערך מפגיש 2 הגדולות של הכדורגל הישראלי, ראש בראש,
האחת רוצה אליפות, השנייה תסתפק בפלייאוף עליון. זאת המציאות של ביתר ב-2021. ירדן שואה פוגש את הקבוצה שבה הוא לא ממש הצליח. הוא ירצה להוכיח שלא היה שווה לוותר עליו. יהיה מעניין לראות איך הוא יתפקד הערב. הנה, יצאנו לדרך. מכבי חיפה בירוק תוקפת את השער שמשמאל. הנה סן מנחם שכבש ולצערו הרב גם איבד קצת את הראש בסוף אותו משחק, והיום אני בטוח שהוא מצטער על כל מה שקרה, אבל גם אותו לא צריך לתלות. לא הוא הסיבה העיקרית למה שהיה. הבעיה זה ההתנהלות של... אני מסתכל רגע, מנתח את מכבי חיפה בלי לדון פה מי השם, איזה מועדון. כשאתה רץ לאליפות ואתה עושה דברים כאלה אחרי המשחק, אתה פוגע בעצמך. זה חוזר אחד כמו בומרנג. ההתגרויות האלה יעלו להם ביוקר אולי יותר מהניצחון. וזו הבעיה, לא מי עשה מה. צודק. טוב, כדורגל. אגב, כדורגל, מכבי נתניה, ממש ברגעים אלה, לקראת ניצחון 3-1 בחוץ מול קריית שמונה, וגם הדרבי בין הפועל תל אביב לבני יהודה יצא לדרך לפני חצי שעה, אנחנו נעדכן גם שם, דרבי תחתית לוהט, נתניה לקראת ניצחון שיכול לעזור לה גם, להשתחל לשישייה הראשונה, כרגע נתניה במקום החמישי. ארנסט מבוקה לא פתח בהרכב הראשון של מכבי חיפה מאז הדרבי הקודם בסיבוב הראשון. הוא נכנס במחצית השנייה בדרבי האחרון והיה טוב במקום רז מאיר שנפצע. ועכשיו שרי הולך לעבר השער, דוניו, אבו פני מחזיר לדוניו וההגנה של ביתר מרחיקה. אני מניח שאנחנו רואים תמונה שנראה הרבה במחצית הזו ובכלל במשחק את ביתר עם 10 שחקנים מאחורי קו הכדור, מתגוננת עם כולם ומנסה לצאת למעברים. מכבי חיפה כמו עכשיו מנסה לחוץ מהר בעיבוד כדור עם שלישיית אמצע חזקה בניסיון להטיש את ביתר ולגרום לה לבצע טעויות בהגנה. הנה החטיפה של מיכאל אוחנה, מבוקה מריץ כדור אבל שרי בנבדה. טל בן חיים חזר למרכז ההגנה של ביתר ירושלים, היה לו יופי של משחק בשבוע שעבר בניצחון על נתניה 2-1. לניץ' לוח המשחקים של ביתר בתקופה הקרובה עמוס ביותר, 16 יום, 6 משחקים, זה לא דבר שבשגרה. כבר ביום ראשון היא תשחק נגד אקו בגביע המדינה. ואני חוזר ואומר מה שאמרתי גם לפני השידור, אנחנו לא עלינו ליורו, ההתאחדות יכולה והמינלת צריכים לבקש שום מיוחד להאריך את הליגה. לא יכול להיות שקבוצות, ולא רק ביתר, שסובלות קבוצתית מהקורונה, יקבלו עודף משחקים בטווח קצר. במקום לתת להם להתאושש, עוד עושים להם יותר בעיות, יאריכו את העונה בשבועיים, לא קרה כלום, זה לא עונה רגילה. נבחרת שלנו לא עלתה ליורו. כן, אבל זה לא החלטה של ההתאחדות לכדורגל, זה משהו שוופה צריכה לאשר, בגלל שיש גם שחקנים זרים בכל ליגה. אפשר ללחוץ על זה, ואפשר לבקש את זה, ואפשר לעשות מאמץ, כי זה לא הגיוני, פשוט לא הגיוני. אוקמפוס לעידן ורד. ורד מחזיר למגן הפרגוואי, ושוב זה ברגליים של ורד, עד שאופרי ירד מתערב. ביתר צירפה שחקנים מעניינים בפגרה, וגם מאמן נבחרת ישראל, ווילי רוטנשטיינר, נמצא כאן ביציע בטדי. ניקו אולסק ויאנקוביץ', הזר הסרבי החדש, הם שחקנים שאמורים לעזור דראפיץ' וברדה בתקופה הקרובה, אומרים. ויש מאוד שיש גם שחקן שקוראים לו מטוסיניו, והוא גם משחק כדורגל שהגיע לפה, אחרי שהוכתם בתחילת השנה, ומאז לא ראינו אותו. כן. יהיה מעניין לראות גם את הברזילאי הזה. ביתר תלתה בו הרבה תקוות. אוקמפוס.
הוא כבר איבד לחלוטין את המקום בהרכב, אבל בגלל הקורונה וכל הרוטציות למיניהן, מצא את עצמו שוב בהרכב הראשון בעמדת המגן הימני. מבוקה עם הכדור. שרי, דוניו, נסה מרחוק, בדיוק כמו שהוא עשה בדרבי החיפאי, אז הוא גם הפקיע את הגול הראשון שמכבי חיפה הפקיעה עונה מחוץ לרחבה. נכון, וזה מוזר, יש למכבי חיפה כל כך הרבה שחקנים שיודעים לבעוט מחוץ לרחבה, אבל הצליחה ממש לייצר משחק התקפי שהיא מפקיעה מתוך הרחבה, והוא עשה מהלך מאוד מאוד חשוב בדרבי, זה פקטור שמכבי חיפה צריכה בהחלט להוסיף למשחק שלה. כדור מסוכן של שרי, דגני מרחיק אותו. אבל ביתר לא מצליחה לשמור את הכדור אצלה, ושוב מכבי חיפה עם שרי שעכשיו מוכשל על ידי טל בן חיים, וזה מצב מסוכן סמוך לרחבה של ביתר. ועל זה בדיוק קוראים לזה כניסה מטופשת ומיותרת. טל בן חיים יצא מהאזור שלו, לא רצה להשאיר שם הבור, עשה עבירה מאוד מאוד אגרסיבית, אבל די מיותרת. שרי ליד הכדור, גם דולף חזיזה, מבחן ראשון לאיתמר ניצן. בואו נראה את חיפה שיודעת לעשות הרבה דברים מעניינים עם תרגילים במצבים נייחים, לא במקרה הזה. ראינו את מכבי חיפה מאוד תלויה בחזיזה בתקופה האחרונה, ובמשחקים שהוא לא בא לידי ביטוי, וזה קרה בחודש האחרון בשניים-שלושה משחקים, לא היו לה כמעט פתרונות בחלק הקדמי, כי שרי פשוט נעלם. למה היה פצוע, אבל עוד לפני זה, אנחנו יודעים שיש תקופה כזאת של השנה שפתאום שרי נעלם ומבליח חזרה, אז הנה, זה הזמן שמכבי חיפה צריכה אותו חזרה. מיכאל אוחנה. זה וואלי מוחמד, איזו פתיחת רגליים של ירדן שואה, והאיום הזה נעדף לקרן, מהלך נהדר של ביתר, אוחנה חתום עליו, מחמאות גם לג'וש כהן, אבל את כל המהלך לדעתי עשה ירדן שואה שפשוט פתח רגליים. קודם כל ראינו מה הרעיון שאוחנה בא משמאל ונכנס לאמצע, אלי מוחמד משחק יותר חופשי כי יש מאחוריו שני קשרים אחוריים, מרשה לעצמו יותר, והאי נגיעה הזאת של שואה מסדרת מצב ראשון לביתר ירושלים. חזיזה נעצר אצל אלי מוחמד. ואפרופו שוע, מאז שביתר עבר לשחק 4-3-3 לפני 4-5 משחקים, גם הוא נראה יותר טוב עם שלושה שערים ובישול, גם עידן ורד נראה יותר טוב, וגם עטר עד שהוא חד, שלושתם נראו הרבה הרבה יותר טוב. חזיזה מריץ את דוניו. שני שערים יש כבר לגנאי הזה שהצטרף למכבי חיפה, ומיעט לקבל הזדמנויות במחצית הראשונה של העונה, אבל עכשיו כשרוקביץ' הפצוע צריך אותו, ובחר נותן לו. סן מנחם עם כדור החוץ לאבו פני. שוב מנחם, עזיזה מולו קמפוס, עורך לקו, וזאת תהיה קרן ראשונה הערב לזכות מכבי חיפה. שערים וחמישה בישולים לחזיזה בעונה הזו. כדור שלו נעדף עד אבו פני. חוסה רודריגז. שרי. נראה במשחק אבל שרי בדקות הראשונות הערב. מבקש את הכדור אליו, החיים שם כמעט מפספס, מקבו, תלווים, חילוץ מצוין, זהו דוניו, שוב שרי, לוי, כדור גדול לעבר חזיזה שמגיע ונוגח,
אלי שהיה נבדל. כן, אבל כדורגל טוב של מכבי חיפה. קודם כל הרבה תנועה בלי כדור ולחץ גבוה. ראינו בשנייה שבמכבי חיפה מאבדת ישר לוחצת גבוה ומנסה לתפוס את ביתר ירושלים לא מוכנה. חזיזה ניסה להתגנב מאחורי הגב של אוקמפוס שלא הסתכל עליו, אבל היה צעד אחד בנבדל לדעתי. תוצאת סיום בקריית שמונה, 4-1 גדול למכבי נתניה. בהחלט תוצאה אפילו מפתיעה בגודלה. קריית שמונה כרגע מחוץ לשישייה המובילה. אבוקה. שרי. שוב חזיזה עושה תנועה ללא כדור ושרי בועט חזק והולך לרשת החיצונית, אבל מכבי חיפה נראית טוב בעשר הדקות הראשונות של הערב הזה. בעיקר מנסה מחוץ לרחבה, קשה לדרך הצפיפות להיכנס לתוך הרחבה, אז ראינו גם את דוניו וגם פעמיים את שרי כבר מתווכים ב-18-20 מטר, אבל הכוונת של שרי עוד לא מאופסת. בהחלט צריכה להתמודד עם פתיחה טובה של מכבי חיפה. ביתר גם היה ניסיון אחד עד עכשיו, נראה אם היא מצליחה לצאת שוב קדימה. גני ארוך לעבר ורד, מדייק במסירה לשוע. חזיזה דוניו ינסה להשתחל בין שני הבלמים של ביתר. דוניו מצליח לעשות את זה, אם בן חיים דוחף אותו. השופט אומר ההפך. לא, דון... לדעתי שהייתה דחיפה של דוניו לפני הדחיפה של טל בן חיים. כן. לא רואה פה עבירה של דוניו. אני לא. רואה פה דחיפה של טל בן חיים, לא של דוניו. איזו עבירה יש פה של דוניו? שום דבר מצידו של דוניו, ובן חיים בוודאות דחף אותו. האם זה לא הרגע שבו עבר צריך להתערב ולשנות את ההחלטה של השופט? יכול מאוד שיש כאן עילה לפנדל לזכות מכבי חיפה. אני לא ראיתי דוניו עושה שום דבר, אבל אנשי עבר הולכים עם השופט. דוניו מנסה לנצל את המהירות שיש לו, לעומת טל בן חיים עושה את רוב התנועות עליו. גני מהיר, יותר קשה לו מולו, והוא הולך לכיוון טל בן חיים. טוב, מי השחקן החם? הזדמנות ראשונה לבחור במשחק. שוברים מתנת. פעילים ניהול תיקי השקעות. בזמן שבתי השקעות משקיעים במוצרים שלהם, פעילים משקיעים במה שנכון לכם. תעלו, תעלו. נו תעלו, הפיצה הגיעה. משאירים את הכאב מאחור. סוויס רליף ספרי ג'ל מנצח את הכאב. פטישון? לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. ביתר מנסה מאגף שמאל, זרגרי את גני, חפש את אלי מוחמד אבל לא מוצא. שם מנחם פחות מדויק בניסיון שלו. שוב גני מאחור יחד עם טל בן חיים.
מוחמד. פאני מתערב. ירד מחזיר לג'וש כהן. עוד מעט שוב נתעכב על ההחלטה של ריין שרייבר. לנו זה היה נראה דחיפה. נכון? לנו זה היה נראה משהו שבהחלט יכול... לא, השופט להיקרא אליו לבר ל... אני חושב שעל העניין של הדחיפה של דוניו אין בכלל מחלוקת שדחפו אותו. יכול להיות, אבל שאנחנו לא ראינו את הדחיפה שהוא בעצמו עשה על בן חיים, וזו הייתה השריקה של השופט. האם אתם רואים את על בן חיים נדחף על ידי דוניו? אני לא. יש איזה נגיר, טיפה מושך אותו ביד, טיפונת, אבל... תשמע, זה... הדחיפה של בית חיים זה לא דחיפה של כדורגל. שתי ידיים. זה פנדל, זה פנדל. אם זה בכל מקום אחר במגרש, השופט לא חושב פעמיים אם לשרוק. אבל זה בדיוק הרגע שעבר צריך לשנות את הפסיקה, לדעתי. זה לא קרה הפעם. ממשיכים הלאה. גרי עושה את העבירה. עכשיו זהו דמיר עדי. לניץ'. ירד. ששרי לא יהיה בנבדל ושולח כדור ארוך לעבר חזיזה. אוקמפוס עושה שגיאה וחזיזה מעניש את ביתר ירושלים עם טאץ' עדין ומדויק. 1-0 בטדי, שער של חזיזה, בישול של אוקמפוס. הפרגוואי ירצה לשכוח את הרגע האומלל הזה. מגן לא יכול לשחק בלי לראות מה קורה לו מאחורי הגב. קודם חזיזה נכנס לו מאחורי הגב ולמזלו הוא נכנס לאופסייד, ועכשיו הוא שוב לא מסתכל מה קורה לו מאחורי הגב, וחזיזה אומר תודה רבה, ומהבישול הזה של אוקמפוס, מכבי חיפה עולה ליתרון קל. חזיזה מכב... ראה את הטעות עוד לפני שהיא התבצעה, שמת לב איך הוא כבר עשה את הצעד קדימה. זה מגן חכם ויותר מנוסה, אחרי שנכנסים לו פעם אחת מאחורי הגב, לא עושה את זה פעמיים. לא יכול לו לראות מה קורה מאחוריו, לא להגניב מבט, וכדור לא כל כך טוב של הרד, כן. הופך להיות כדור שהופך לשער, והנה חזיזה, מי אם לא הוא? שובר שוויון עבור מכבי חיפה, ועכשיו ביתה ירושלים בבעיה גדולה. כן, שער שמיני העונה למספר 8 החיפאי. אוקמפוס להגנתו, מה נאמר, שהוא ילד בן 19 בראשית דרכו, עונה ראשונה מחוץ לדרום אמריקה, וזאת הטעות שגם מגנים גדולים ממנו לפעמים יכולים לעשות, אבל זאת באמת טעות של חוסר ניסיון. לא להעיף מבט קטן על השחקן שבא מאחוריך. קודם כל זה יסודות, ואחר כך זה גם חוסר ניסיון. שני הדברים האלה עלו לביתה ירושלים ביוקר, והנה, שני משחקים חזיזה נח, בלי שער או בישול חשובים. ושוב, ה-go to guy של מכבי חיפה העונה עושה את זה. ביגור יחסית מוקדם לביתר ירושלים כאן בטדי, ומכבי חיפה ממשיכה להסתער על השער של ניצן, הפעם מצד ימין עם צ'רון שרי. לוי, דאבל פסטוב עם שרי. דוניו מאבד. מעניין יהיה לראות, אומרי, איך הטעות הזאת תשפיע על אוקמפוס, כי לעשות טעות זה דבר אחד, איך לצאת ממנה זה כבר דבר אחר לחלוטין. שיש לך אחד על אחד נגד חזיזה, שהוא השחקן הכי יצירתי במכבי חיפה, כן, הוא נמצא עכשיו צמוד לדראפיץ' שאני מניח יעודד אותו הרבה וידחוף אותו קדימה כדי שיחזור לעצמו. מיכאל אוחנה לא מוסר את הכדור בתזמון הנכון למקבו, ועכשיו מקבו חסר בעמדה שלו. זרגרי צריך להיות האיש שייצר את צעדיו של שרי. אבל תראה את הכדור הזה לדוניו. זה היה צריך להיות משהו הרבה יותר מוצלח מצידו של דוניו. הכדור ברח לו. כן, טכניקה לקויה בעצירה, ושוב
ההוראות, אתה רואה הוראות ללכת, להיכנס על טל בן חיים על המהירות. תראה, הוא מחכה בין גני וטל בן חיים, עושה את האלכסון על בן חיים שיהיה לו קשה לעצור אותו עם המהירות, אבל פה משתלט על הכדור רע, טכניקה לא מספיק נכונה. סירה גדולה של שרי. שרי עם כדור עומק נהדר, ועכשיו ביתר במלכוד, היא צריכה ליזום והיא נשארת חשופה. וזה נוח מאוד למכבי חיפה. כדור ארוך לעבר שואה. אין בעיות לארד ופלניץ' לסגור אותו במקרה הזה, אבל עכשיו גם פלניץ' כמעט עושה אוקמפוס. הכדור יישאר של חיפה. אבל אחרי 20 דקות של כדורגל, אומרי, אפשר לומר שמכבי חיפה די ממשיכה את מה שהיא עשתה במחצית השנייה בדרבי מול הפועל חיפה. כדורגל טוב של הקבוצה של בחר. תהינו אם לאור האירועים בדרבי וועדת המשמעת של יום רביעי תעלה עם משקולות על הרגליים ולא תהיה מרוכזת, מפוקסת. 20 דקות טובות מאוד שלה. ג'וש כהן למבוקה, המשיך את זה בנגיעה לשרי. היה פה עבירה על שרי מצידו של מקבו. פעיל, פעיל מאוד היום צ'רון שרי. ככה מכבי חיפה צריכה את ההולנדי הנהדר הזה. הוא רב במשחק ההתקפה, לוקח על עצמו. הוא הגיע טוב לטדי. סן מנחם יריץ את חזיזה לעוד כדור. מהיר מדי עבור. והנה, דיברנו על הטעות שלו קמפוס. תראה, הוא לא מסתכל על חזיזה, שנכנס לו מאחורי הגב, 5 דקות קודם. כמעט קיבל מזה גול. עכשיו שוב, אותו דבר, הוא מסתכל רק על הכדור. מגן חכם, גם אם אין לך ניסיון, צריך ללמוד. עשית טעות, תלמד. פעם הבאה, אל תשאיר את השחקן מאחוריך בלי שאתה מסתכל עליו. פעם השנייה זה כבר עלה בגול. כן. קבי חיפה יודעת לנצל את נקודות התורפה בהגנה של ביתר עד עכשיו. אם מן הסתם תנסה לעשות זאת שוב ושוב כדי לגמור כמה שיותר מהר את המשחק הזה מבחינתה של ביתר ירושלים. עלי מוחמד. עד עכשיו ביתר זוכה ברוב המאבקים במרכז המגרש, הקישור שלה יותר דומיננטי מזה של ביתר. עכשיו עידן ורד יכול לקבל כרטיס צהוב על הכניסה החזקה הזאת. מי השחקן החם? עוד הזדמנות לבחור שוברים מתנת. מחפשים רכב בהחזר חודשי נמוך? מילים ישיר. טונה סטארקיסט, גם טעימה וגם עשירה בחלבון מלא. החיוני לבניית מסת השריר. סטארקיסט. מי שלוש יוצא אלדן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. חדש בישראל, עסקה, מותג מזגנים עוצמתי, שמי שמבין, מתקין, עסקה. חזיזה שוב כמעט מפתיע את כולם ועושה פה עוד גול. היה דגל עוד לפני כן, אבל מכבי חיפה מגיעה בקלות גדולה מדי שצריכה להדאיג את אנשי ביתר. כן, ובמיוחד הציוות הזה, אוקמפוס נגד חזיזה, תמיר עדי צריך לעזור שם, עידן ורד, אבל כרגע הם לא מספיקים להגיע, וחזיזה פעם מקבל הרגל, פעם לעומק, פעם עושה תנועות אלכסוניות, ובינתיים חוגג באגף הזה. אבו פני גולש לכדור ומצליח להשתלט עליו. איזה יופי. מוחמד אבו פני, עכשיו שרי, ברגל שמאל, מאבד את הכדור הזה ברגע האחרון לטל בן חיים. והפעולה הזאת מסמלת אולי את אבו פני של העונה הזאת, שהוא עושה עבודה טובה במרכז המגרש, אבל הוא צריך לעשות פעולה של גול, הוא צריך למסור את הכדור הזה לשרי קדימה לתנועה. הוא מסר לו אחורה, הוא נעצר, ולכן במקום שיסתיים עם ביתה לשער ובישול של אבו פני, המצב התבזבז. ואבו פני, עם הנתונים שלו, היה צריך להיות כבר עכשיו עם 3 שערים ו3 בישולים. אבל הוא לא מספיק תכליתי בפעולה האחרונה. יופי של גלישה, יופי של חילוץ, רואה את המשחק, חושב נכון, אבל חסר פינס בפעולה החשובה ליד הרחבה. רגע, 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 רגע
כדור ביניים, אומר השופט. אבי חיפה הייתה בטוחה שיש לה מצב נייח. אבוקה, רודריגז, סולידי ושקט הערב, שולח כדור לחזיזה שעכשיו נמצא בצד ימין, חזיזה ושרי בכל פינה במגרש. מגבו, שוב נטע לוי ומבוקה נחושים יותר, ומכבי חיפה שולטת ללא עוררין במגרש. חזיזה מקביה את הכדור קצת חזק מדי, זה מגיע לסן מנחם. שוב רודריגז, אבו פני, אוקמפוס מוריד, זרגרי מוריד לאוקמפוס, מסבך אותו, ועוד איבוד כדור של ביתר. שוב אבו פני. שמע, הקישור של מכבי חיפה חטף ב-25 דקות האלה 8-10 כדורים בחצי המגרש של ביתר ירושלים, וזה ישחוק את ביתר ירושלים, שגם ככה מוגבלת פיזית בגלל התוששות מקורונה. היא רצה המון המון בלי כדור, היא מאבדת כדורים מאוד מאוד מהר. אוחנה תקוע בצד שמאל, למעט פעולה אחת, לא מעורב במשחק, ולכן היא צריכה לבקש מאוחנה יותר להיכנס לאמצע, לקבל את הכדור, לעזוב את העמדה שלו, כדי שביתר ירושלים תוכל קצת להניע כדור ולעשות מעברים. אין לה יכולת לצאת קדימה כמעט. ועל הכל משקיפים מן היציע, משה חוגג ואלי אוחנה. לא יכולים להיות יותר מדי מרוצים עד עכשיו, ממש לא. מכבי חיפה עדיפה על ביתר. התוצאה, אפשר לומר, היא רק 1-0. קמפוס מחליק את זה יפה לברק. נחזיר את זה לאוקמפוס. הצליח להעביר לשוע שעובר בקלילות את רודריגז, אבל שם זה נגמר בידיים של ג'וש קוי. ברח לו, הכדור פשוט ברח לו. אתה יודע ששוע, אם הוא היה נופל, זה יכול להיות פנדל גם. הייתה שם כניסה שהוא הצליח להתגבר עליה, ודווקא בנגיעה השנייה הכדור ברח לו שהוא הגיע מול השאר. ושוב, ראית בהתקפה הזאת את שוע לבד ברחבה, אוחנה 20-30 מטר ממנו תקוע. נמלט מהחצי עבירה הזאת של רודריגז, ודווקא אז הכדור בורח לו, ואוחנה נכנס בסוף לרחבה, אבל הוא כמעט לא מעורב, כמעט לא נוגע בכדור. בל אחרי דקות ארוכות שהיא נלחצה לשערה, סוף סוף יכולנו לראות נוכחות ביתרית ברחבה של חיפה. רודריגז מוציא כדור שוב דרך מרכז ההגנה הפרוץ של ביתר. ברגע האחרון אוקמפוס עושה את הסגירה. גם עכשיו אין מבטא. בהחלט חצי שעה מאתגרת להגנה הביתרית, שמתקשה מאוד הערב מול התקפה מצוינת של מכבי חיפה. זרגרי עם הכדור. מוחמד, עוברת, עובר יפה, צאן מנחם, אבל רודריגז בנון שלנטי, הוא חוטף לו את הכדור, פשוט יפה. איזו מסירה עם הכיף של שרי לדוניו, זה צריך להיות ה-2-0 של מכבי חיפה. הדגל עולה, אני חושב שהיה שם נבדל קטנטן, אבל אם לא, אוי אוי אוי, ביתר בצרות גדולות. שוב חטיפה של השלישייה המרכזית, שוב שרי עם כדור קטן גדול, נקייה גאונית שלו, וגם לדעתי דוניו היה ב... לא בטוח, לא בטוח, אומרים. וואה, זה צריך להיבדק, יש פה נקייה גדולה של שרי, נכנס מאחורי הקשרים של מכבי של ביתר ירושלים. דוניו מסיים נהדר, פשוט נהדר, זה ייבדק בעבר כמובן. איזו מסירה גדולה של צ'רון שרי, בנגיעה באמת ברמות הכי גבוהות. ומעניין מאוד לראות האם עבר ישנה את החלטת השופטים ויקבע שהיה פה קו אחד והגול הזה מאושר. הזווית הזאת קשה לדעת.
קשה לדעת. אולי מבדל קטנטן. מילימטרים אם כן. ממש מילימטרים. מבדל. זה מבדל על מידת הנעל שלך בערך. אבל סיומת יפה מאוד של דוניו בכל מקרה. תשמע, שלישיית הקישור של... כמו שאמרת. הגודל. שלישיית הקישור של מכבי חיפה עושה פה עבודה הגנתית מצוינת ומיד משחררת נכון את הכדור. רודריגס חילץ, נטע לוי דחף את זה לשרי. שרי עם שתי מסירות עומק יפות מאוד היום כבר. חצי שעה טובה של מכבי חיפה, ביתר ירושלים. מתקשה, ממש מתקשה. עכשיו יש לה קרן. לא, כדור חוץ, ממש סמוך לדגל. היא באה לקבל מאוקמפוס. שואה. רבע שעה לסיום המחצית הראשונה. מוכנה. קמפוס. מקפיע טוב. פלניץ' מגיע ראשון. ועכשיו סן מנחם. אבו פאני מקפיץ את זה יפה לחזיזה. שוב חיפה דוהרת קדימה. בן חיים מקדים טוב את שרי. אבל בכל זאת הכדור יישאר של ביתר. עוד הזדמנות לבחור את השחקן החם. שוברים את זה. ביי ביי פקם. הגיע הזמן לאנליסט. גמל ההשקעה. אנליסט בית השקעות. לתספורת שתעשה לעצמך. מגוון מוצרי החשמל של לייפמן ב-30% הנחה. גאטו נגרו. יין דרום אמריקאי אמיתי. גאטו נגרו. עם אפליקציה Just Drive של AIG, דאגים צעירים נוהגים בכל רפת שהם רוצים. מבוקה עם הכדור, אבל איפה הכדור ואיפה שאר השחקנים? עד להגבהה, שוב, הנעת כדור מצוינת, בטוחה, מדויקת של מכבי חיפה. שואה מחליק את זה יפה לברד. עדיין עידן ורד עם הכדור. עכשיו גם עלי מוחמד ומיכאל אוחנה מצטרפים להתקפה. אוחנה לא מצליח לסיים את המהלך הזה. ושוב ביתר לא באמת מסכנת את השער של חיפה. רודריגז. תראה את התנועה של חזיזה. הפעם שרי לא ראה אותו. דני לאוקמפוס. דוניו כל הזמן מפעיל לחץ. והלחץ הזה מניב, מניב פירות. כן, בית"ר ירושלים לא במשחק, ושיש לה שישייה קדמית בלי אתר, ואוחנה תקוע בקו, ולא במשחק, יש לה מעט מאוד יכולות, עידן ורד מנסה קצת. שוע בקושי נוגע בכדור. אין לה הצטרפות, השלישייה שלה באמצע, אלי מוחמד כנראה לא חזר לעצמו אחרי הקורונה, מאבד הרבה כדורים. אין לה איך לצאת קדימה, אין לה. ולכן היא מאבדת הרבה כדורים ואז היא חשופה, ומכבי חיפה פשוט נהנית מהמשחק, ויכולה לעשות פה במחצית הזאת יותר מ-1-0. סן מנחם. מאבד את זה לעידן ורד. זיזה בא למלא את מקומו של סן מנחם, שבינתיים גם מספיק לחזור, אבל לא לפני שפיאניץ' עושה שם עבירה, או שחזיזה היה זה ששם את הרגל. כרטיס צהוב עכשיו לברק בחר וגם לדולף חזיזה. וראית, עידן ורד באמת עובד פה במחצית הזאת מעל ומעבר, אבל זה שהוא יוצא להתקפות זה כמו עידן ורד נגד העולם. חוץ משוע אין הצטרפות באמת קדימה, והוא נאלץ לכדרר 3 ו-4 שחקנים מולו. איכשהו הוציא מזה פה עבירה
שאני לא יודע אם הייתה... עבירה של צהוב? הייתה נגיעה אולי קלה ברגל של דולב חזיזה, אבל בטח... דן ורד הוציא יש מאין פה. מיכאל אוחנה ממהר לאלי מוחמד. קמפוס, הנה הקפאה שלו, כדור מעניין. פלניק שוב מגיע אל הכדור. ומבוקה שולח את זה קדימה. סיבוב נהדר של זרגרי. של תמיר עדי כמובן. עכשיו, שוע לוורד. וורד בשמאל, החוצה. לא רע. כן, ועכשיו ביתר אחרי הכדור הנייח, היו לה הרבה שחקנים במחצית המגרש של מכבי חיפה, אז היא הצליחה להניע כדור, נשארו שם הרבה שחקנים, ועידן ורד, האיש הכי חי, הכי אנרגטי בביתה ירושלים, מנסה פעולה נכונה, אבל הטכניקה בביתה בשמאל לא מספיק טובה, מנסה לבות עם המלא, אבל הכדור לא מספיק חזק, לא מספיק נכון, אולי זה יעורר את ביתה ירושלים שמנסה ללחוץ גבוה. יגאל, ספר לנו מה קורה בקרבת הספסלים. אז ברק בחר מאוד לא אוהב את הצהוב שסופג דולף חזיזה. הוא טוען, איך זה יכול להיות שזה צהוב? העבירה שעשה עידן ורד קודם לכן, זה לא צהוב, אז רץ אליו ריין שרייבר, שולף לו את הכרטיס הצהוב, גם למאמן הירוק, ואומר לו, די, נמאס לי, אני אחליט כאן מי יקבל צהוב. ברק בחר עברו של השופט הרביעי יגאל זריד, די, נמאס מהשופטים האלה, די עם הפוזות האלה. נמשיך. פלניץ' עם הכדור. זיזה. נקבל בחזרה ממנחם. עוד מסירה נהדרת לסן מנחם. דוניו שם. את דני. נקבל שם נבדל. שוב, חזיזה במיוחד שסן מנחם מצטרף. פשוט עושה מה שהוא רוצה, דריבל, כדורים לעומק, סן מנחם מושך שחקנים ונותן לו את האפשרות לחגוג באגף. המסירה הקודמת של שריל, השער שנפסל, אהבה לעיניים. מתקרבים לסיום המחצית הראשונה ושוב חטיפת כדור של מכבי חיפה. דוניו לחזיזה. ואבו פני לא בועט את זה מספיק חזק. ניצן עודף לקרן, ושוב ביתר מחלקת מתנות שלא מתאימות. כן, מחצית במעמד צד אחד, ומכבי חיפה מובילה פה רק 1-0, כבר אמרנו, שוב חילוץ קל. יש פה פרגון מאוד יפה של דוניו שיכול לבעוט, גם חזיזה יכול לבעוט, אבל דווקא אבו פני שדיברנו עליו, שלא מלוטש השנה בפעולה האחרונה, הוא בועט לא מספיק טוב, וסוחט קרן. אופי ירד נוגח. והראש של תמיר עדי מוציא את הכדור הזה לקרן נוספת בזכותה של מכבי חיפה. הנה עוד מבט על העיבוד כדור הזה, סמוך לרחבה. דוניו לא מסר לחזיזה כל כך נוח, והוא הוריד את זה לאבו פני שהגיע מאחור עם הפנים לשער. תמר ניצני תפתוף. שרי הגביע עוד קרן של חיפה. עוד ריגז. תל אביב. דן ורד מרחיק. רודריגז לפלניץ'. ארבע שנים, מכבי חיפה לא ניצחה כאן בטדי את ביתר ירושלים. הרגע היא ביתרון של שער, יתרון שכמובן גם מחזיר אותה למקום הראשון בטבלה עם 47 נקודות, שתיים יותר ממכבי תל אביב. שוב פלניץ'. ביתר תצטרך לעשות שינויים במחצית השנייה, אחרת יהיה לה קשה.
בטוח שהיא תעשה שינויים במחצית, כי מתקשה להגיע אפילו לשער של מכבי חיפה בשביל להשוות. שוב, עם סגל מאוד חסר, חלק מהשחקנים אולי גם פיזית לא בשיאה, ולא תמיד השיקולים הם נטו מקצועיים בשלב הזה. אתה צריך לראות האם אוקמפוס יכול להמשיך לשחק אחרי מה שהוא עבר במחצית הזאת מבחינת הביטחון שלו. אתה צריך לראות האם אתה יכול להכניס עוד שחקן קדמי, אולי להזיז את אוכן על האמצע כדי להרוויח אותו, ועוד שחקן כנף מהיר. משהו שיגביר את האיכויות של ביתר ירושלים לצאת קדימה להתקפה, מה שכמעט לא קורה במחצית הזאת. 5 דקות לסיום המחצית הראשונה. אוקמפוס, שעשה את הטעות הקשה בדקה ה-18 שאפשרה לדולב חזיזה את שער היתרון. עכשיו הוא ממהר לאלי מוחמד. מוחמד מאבד עוד כדור וגם מוסיף חטא על פשע ועושה עבירה בצהוב. זה לא אלי מוחמד שמכירים, אני פשוט בטוח שעדיין לא התאושש. בן אדם שלפני כמה ימים לא יכל לגמור רבע שעה במשחק כמחליף. כנראה לא, פיזית לא יכול עדיין להביא את העוצמות שהוא צריך לקצב הזה בנגד יריבה שמשחקת באמת בקצב גבוה ופיזית. אני בטוח שברדה ודרפיץ' רואים את זה בדיוק כמונו ולא יעססו לעשות את השינוי בהפסקה. באמת הוא נראה חסר אונים ברמה הפיזית. איזה שחקן עם כושר גופני יוצא מהכלל בימים כתיקונם. אופרי ירד עם הכדור. קפטן מטל אבי. אנטוניו. ושרי. חיפה מניעה כדור. ללא הפרעה. מחכה לרגע המתאים לנסות לייצר עוד מצב. לאו פלנץ'. לא מדייק הפעם. זרגרי עם החטיפה. אוחנה עושה סיבוב יפה ושולח לעידן ורד. ורד לשוע. זה יכול להיות מעניין. מה יעשה שוע? עוברת פלנץ' בקלילות. ומחמיץ ממצב קורץ ביותר. זה היה המהלך הכי מסוכן של ביתר במחצית הזאת. שלישייה קדמית, אוחנה נכנס לאמצע. מאיפה הכל התחיל? מזה שאוחנה מקבל את הכדור באמצע. עידן ורד ושוע מחליפים מקומות ביניהם. יש תנועה, השלישייה הזאת יכולה לעשות הרבה צרות, אבל היא מתשחק במקומות שנוחים להם. ואוחנה הראה איפה הוא צריך לשחק אם הוא ממשיך במחצית השנייה. שוע היה יכול לציים את זה הרבה, הרבה יותר טוב. עבר כל כך יפה את פלני, צידי על עצמו מצב נוח, אבל בעד בבזיזות החוצה. סן מנחם מקבל כרטיס צהוב על העבירה הזו. מי השחקן החם? שוברים מתנת. פיתחנו חיסון נגד עמלות מסחר גבוהות. מפסיקים להיות פריירים ומצטרפים למיטב דש טרייד. משחק חוץ עם הדלקן של פמפי, מתנקים וחוסכים בכל הארץ. פם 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 פמפי. ביותר בישראל לעבודות עפר. איך לא חשבו על זה עד עכשיו? טורנדו סמארט בתוספת פאנל מראה והגוף שחור מת, זה מבריק. ביתר בהתקפה עכשיו עם תמיר עדי. האם אקבו יגיע אל הכדור הזה? יגיע ועוד איך. עדיין הכדור ברגלי שחקני ביתר. רק הוא האמין באצטדיון שהוא יגיע. לא צריך יותר מזה. רק הוא גם היה צריך להגיע. בואו נראה את ביתר. אוחנה משאיר את זה. גני עכשיו. מצטרף להתקפה. מנסה מרחוק וכמעט כובש. הכדור פוגע בדרך בשחקן חיפאי ויוצא לקרן. יופי של ניסיון של אורל גני. יש שואב. ויש גם שלל. גני עושה מהלך מאוד מאוד נכון ויפה. הוא רואה שמכבי חיפה מצופפת, כולם הולכים אחורה. מצטרף להנעת הכדור, וכמעט כמעט הנגיעה הזאת מפתיע את ג'וש כהן. קרן לביתר. ומה זה יעשה לה לאנרגיות, לאמונה בעצמה.
להפקיע פה גול מ-2-3 דקות טובות, ופתאום לתקן הכל במחצית. זה מה שהיא רוצה לעשות עכשיו. רודריגז נותן לה עוד כדור חוץ לדעתי. בואו נראה, אולי קרן נוספת. קרן נוספת. ורד מקביע יותר טוב הפעם, אבל פלניץ' מגיע. אלי מוחמד לא בועט מספיק טוב. והסכנה כבר לא ברחבה של ביתר. שתי דקות תוספת זמן מתחילות עכשיו. כבר אנחנו רואים רמז לשינוי הזה. מיכאל אוחנה לא רק במהלך הטוב קודם, עובר הרבה יותר לשחק באמצע, להיות מעורב במשחק, אולי קדימון לאיך שביתר תשחק במחצית השנייה. תמיר עדי משחק יותר משמאל עכשיו. וזה רק 1-0, עם כל היתרון המשמעותי של מכבי חיפה במחצית הזו. לוח התוצאות, ההבדלים לא כאלה גדולים. ביתר בדקות האחרונות גם אמרה לנו שיש לה יכולות בהתקפה. האתגר הגופני יהיה מן הסתם במחצית השנייה אפילו גדול יותר מבחינתה של ביתר. הסגל של מכבי חיפה עמוק יותר. אבל הערב הזה עוד רחוק מלהיות סגור. עוד עבירה על ירדן שואה, לא על ירדן שואה, על עידן ורד. זה אומר שהמצב האחרון במחצית הזו יהיה של ביתר ירושלים. כדור חופשי. ורד בקושי עומד על הרגליים, אבל אומר לו חנה, תשאיר לי את הכדור האחרון. חנה ממהר לתוך הרחבה של חיפה. ורד מוציא כדור שחולף על פני כולם. יוצא החוצה, כדור חוץ. זה יהיה המהלך האחרון במחצית הזו. זרקרי. יש קרן, אומר השופט. פעולה מאוד יפה שלו, הרד ממש, ישב עליו, לא נתן לו, הצליח להשתחרר ממנו ולשחות את הקרן הזאת. וזה מהלך מהיר של ביתר שנותן לה עוד קרן משום מקום. ממש כך. מכבי חיפה צריכה להיזהר, יותר מדי תמרורי אזהרה מופיעים לה מול העיניים ב-2-3 דקות האחרונות. הנה הקרן שעולה. והזמן נגמר במחצית הזו, ועכשיו השופט שורק לסיומה. והנה אנחנו יוצאים לדרך עם המחצית השנייה. שי קונסטנטין בעמדת המגן הימני במקומו של סנטיאגו אוקמפוס. כן, אוקמפוס עם 7 עיבודים במחצית הזאת, ובעיקר איבד את חזיזה בכל כך הרבה מקרים שברדה ודרפיץ' שרצו שקונסטנטין יתמודד איתו באחד על אחד. וביתר נשארת עם אותו מערך, אבל ציוות יותר התקיפי מהקישור ומעלה. שרי עם הכדור. זרגרי נאבק איתו. בן חיים לניצן. זרגרי, לאוחנה. שוב אופי הרד עם כיסוי טוב על ירדן שואה. ההגנה של חיפה מסתדרת. משחק אחד כבר הסתיים הערב, ניצחון גדול של מכבי נתניה, 4-1 בחוץ מול קריית שמונה. עדיין 0-0 בין הפועל תל אביב לבני יהודה. שם עברו דקות ספורות לסיום ההתמודדות. מוחמד אבו פאני. Thank you.
רבע פעמים בלבד קונסטנטין פתח בהרכב הראשון של ביתר העונה. היה גול אחד דרמטי בניצחון חוץ על הפועל חיפה. מקבו. בחודש הבא כבר יהיה בן 39, עומרי. מה זה לספר כל שידור? כל פעם שאני מפרשן אותו, כמה רצנו בנבחרת יחד, כמה עוד שיחקנו יחד, ואני פה יושב שנים רבות. כן, שנים רבות יושב. בקושי עולה את המדרגות פה בטדי, והוא עוד רץ שם. מחזיק הגנה, כל הכבוד. מי השחקן החם? הזדמנות נוספת לבחור בו שוברים מתנת. פדישון? לך על ההנטר! הנטר, אל תהיה ילד. עוד פרופיו! גם ביסום ומוצרי קוסמטיקה אפשר למצוא בשופרסל אונליין. הקשה של הפיצה. בואו, מישהו צריך להרים לו, לא? What can I do? All new Capture SUV by Renault. עד אחורה לג'וש כהן. סן מנחם מעביר את זה יפה לאבו פני. חזיזה דואר בצד שמאל, הכדור מגיע אליו. דוניו במרכז, שרי בפינה הרחוקה. חזיזה מקבל עוד הזדמנות. שופט נותן את היתרון למכבי חיפה, למרות שאולי הייתה שם עבירה על חזיזה. שרי, הכדור חוזר לשרי, טעות שם של מקבו. שרי יכול להפקיע, וזה בדיוק מה שהוא עושה. 2-0 למכבי חיפה. איזה גול נהדר של צ'רון שרי, ושוב הדבר הזה קורה באדיבות ביתר ירושלים. כן, מגן אחד תרם בחצי הראשון ומגן אחד תורם בחצי הזה. מקבו רוצה לצאת למתפרצת, אבל כדור מתבלבל לו בין הרגליים, ושרי בטיילת בתוך הרחבה של ביתר, בין השחקנים, פשוט עושה מה שבא לו. מקבו מאבד את הכדור, מאבד את הראש. שרי מכדרר קרוב לרגל, עובר את טל בן חיים כאילו הוא לא קיים. יורה פס שטוח לפינה. איזה עיבוד רשלני. החמנו לטל בן חיים שעדיין משחק, אבל אין מה לעשות, הצעדים שלו יותר איטיים משמעותית ממה שהוא היה משחק בעבר. שרי הרבה יותר זריז ממנו. מנצח אותו בקלות בכדרור הזה, וכמה זה חכם, פס לפינה, כנגד הכיוון, ואיתמר ניצן קשה להגיע, ומכבי חיפה עושה לעצמה כנראה משחק שקט. כן, אלה הפרצופים של שחקני ביתר, וצ'רון שרי חוגג כבר שער שישי העונה. מכבי חיפה פתחה מצוין את המחצית השנייה. אז יש מי שיפקיע כשרוקביצה לא על המגרש. זה מוכח בשבוע שעבר, זה מוכח גם הערב. מכבי חיפה בדרך הנכונה לחזור למקום שהיא הייתה בו לפני המשבר שפקד אותה בשבועיים שלושה האחרונים. עוד חטיפה של שרי, רודריגז. תשמע, ראינו לפני כמה ימים את ביתר ירושלים, מחצית שנייה ממש נופלת עליה מהרגליים ובחירוף נפש שומרת על היתרון נגד נתניה. פה היא גם בפיגור, ככה שהאדרנלין הרבה יותר משמעותית, יותר נמוך, כי אתה לא מוביל, אין לך על מה לשמור. וגם היא צריכה לסיים את המשחק הזה בריאה ולא לספוק פה תבוסה, כי מהדקות האלה היתרון הפיזי של מכבי חיפה עוד אמור לבוא יותר לידי ביטוי. דידה עם הכניסה הזו, שהוא בסופו של דבר מקבל את השריקה לזכותו, וזה מה שניקיטה רוקביצה רואה מתחת למסכה בזמן שהוא מחלים מהפציעה שלו. הנה הרקע הזה שבו שרי מתנפל על הכדור, ומשם הדרך לרשת קצרה, ו...
שער שני העונה למכבי חיפה מחוץ לרחבה. כשמלך הרח... וזה יכול להיות השלישי? זה בדיוק מה שקורה עכשיו! דוניו עם שער נהדר! 3-0! ביתר ירושלים ממש מתפרקת עכשיו. מכבי חיפה לא עוצרת, ודוניו מפציץ את תקרת השער של איתמר ניצן. 3-0, ביתר מובסת. זה הרגל עוד נטויה, כי ביתר ירושלים לא בפוקוס, לא בעניינים מכל הבחינות, ומכבי חיפה חוטפת כדורים ועושה בקלות גולים בתוך מרכז ההגנה של ביתר ירושלים. שוב, ביתר ירושלים אמורה להוציא כדור פשוט, נטע לוי חוטף מביך, אותו. מביך. טל בן חיים עם עוד טעות, כמו בשער השני. זה מביך. ודוניו מפציץ את השער ומראה לך שכשהוא פוגש שוער, הוא יודע מה לעשות. שים לב, 3 נגיעות מהירות ויורה לרשת. אלה לא טעויות של קורונה, אלה טעויות, אתה יודע, של א' ב' של כדורגל, שפשוט אי אפשר למסור לשחקן שהוא עומד עם הגב אליך. תחת לחץ, נכון, ובטח שזה קורה לבלן כל כך הרבה ניסיון. ותשמע, שלישיית הקישור של מכבי חיפה חוטפת כל כך הרבה כדורים ומוציאה מהר קדימה, מספקת גם לחזיז את האפשרות להפקיע, גם לדוניו וגם לשרי. כל השלישייה הקדמית נהנית מהעבודה של השלישייה באמצע, ולא חוגג, לא אוחנה, לא ברדה, לא דראפיץ' יודעים מה לעשות כרגע, כי לביתר אין כלים. אין כלים לשנות את מה שקורה עכשיו, ומכבי חיפה תחליט שהיא רוצה לדרוס, היא תדרוס היום עוד. 3-0, 2 שערים תוך 3 דקות בזכות מכבי חיפה. ביתר ירושלים נראית עובדת עצות. עוד איבוד כדור של שואה. עכשיו אבו פני. יש פה כניסה שזה... שתחייב כרטיס, השאלה באיזה צבע. בין צהוב לאדום במבט ראשון. אורל גני עם העבירה הגסה על צ'רון שרי. וזה הדבר האחרון שביתר עכשיו צריכה, לאבד גם את הבלם שלה. בפיגור 3-0. זה אדום. גני מסיים את חלקו במשחק בדקה ה-55 של המשחק. זו כניסה של עצבים ותסכול. אין שום הצדקה לעשות את הגליץ' הפראי הזה, שזה 40-45 מטר מהשער שלך. הוא לא הולך לכדור. הוא לא הולך לכדור. הוא הולך לרגל של שרי. ולכן השופט מרחיק אותו. גני עמום מההחלטה הזו. וביתר ירושלים נשארת בלי הבלם שלה. היא בצרה צרורה, כי יש יותר מחצי שעה עד לסיום ההתמודדות. ביתר בבעיה קשה. מצפה משחקן עם ניסיון רב כמו של אורל דגני לא לאבד את הראש ברגע שכזה. ובאמת, הרבה אחרי שהכדור כבר ברח לו, הוא שלח את הרגל הזו ועשה את העבירה הגסה. תשמע, יש שופטים שהם מוציאים על זה גם צהוב. נכון. זה החלטה מחמירה, זה החלטה, אבל גני צריך להשאיר את עצמו, כי הוא לא הלך לכדור, הוא הלך ועזר לשופט להוציא את הכרטיס החמור יותר. הוא לא ניסה ללכת בכלל לכדור. עכשיו דראפיץ' וברדה צריכים רק לנסות למזער נזקים. זה המצב, כשאתה בעשרה שחקנים מול מכבי חיפה, אתה בצרה צרורה, צרורה מאוד. מה החילוף המנצח של המשחק? זה הזמן שלכם להחליט, שוברים את זה. מגוון רכבי 0 קילומטר, עכשיו בליספוריו. דראפיץ' וברדה מוותרים על מיכאל אוחנה ומכניסים את אופיר קריאף כדי באמת שהקבוצה שלהם לא תתפרק יותר. כבלם שחקו 4-4-1, שקווים שיחזיק מעמד נגד הלחץ הזה של מכבי חיפה.
מטריח עכשיו עם בן חיים בקו האחורי. שמשחקת פה טוב, ומה שמדהים זה שהבקיע שלושה שערים מעיבודים של ביתר ליד השער שלה. ועכשיו אין עיבוד של ביתר, יש כדורגל נהדר של מכבי חיפה, מפוקה עם ניסיון ההקבעה הזה. עכשיו שרי, יש לו כבר גול אחד ברגל שמאל, הוא רוצה עוד אחד. שרי עם הכדור, יש עבירה עליו. ביתר שוב עושה שגיאה, מכשילה את שרון שרי על סף הרחבה, ומאפשרת למכבי חיפה גם להפקיע את הרביעי אולי. חוזר ואומר, זה יום שמכבי חיפה יכולה עם התכלית להפוך את זה ליום של ניצחון, שהרבה זמן לא היה במעמדים כאלה בין שתי קבוצות ענק בכדורגל שלנו, זה יכול להיגמר בתבוסה כואבת לביתר. יש פה יותר מחצי שעה יתרון של שחקן ויתרון פיזי משמעותי. אכן כן. וביתר עכשיו צריכה להתמודד עם אחד הבועטים הטובים בליגה, צ'רון שרי. יש לו סמלית קטלנית, הוא כבר הכניע את איתמר ניצן הערב. השאלה אם הפעם הוא יוותר לחזיזה שגם רוצה. שניהם כבר הפקיעו הערב. וזה יהיה שרי שסוחט עדיפה טובה מניצן. איזו בעיטה נהדרת. שוע נכנס שם רודריגס. צריך לזנק בזמן ועודף. עוצמה, כדי שאף אחד לא יגיע גם לריבאונד. ויכול להיות שאיתמר ניצן יהיה האיש הכי עסוק עד סוף המשחק. אנחנו נראה. ביתר בעשרה שחקנים בפיגור של שלושה שערים. מיכאל אוחנה כבר הוחלף בעקבות ההרחקה של אורל דגני. וכמו שאמרת, עוד חצי שעה של כדורגל לפנינו. ובעיקר מכבי חיפה צריכה לשמוח שהיא קיבלה את שרי חזרה אחרי חמישה משחקים בלי שער או בישול. היום זה שרי שאוהדי מכבי חיפה אוהבים, רוצים וצריכים. אני רוצה אליפות השנה. לכן כן, ומכבי חיפה לא מרפה, ממשיכה ללכת קדימה בכל הכוח. רודריגז. עוד הזדמנות לבחור את השחקן החם של המשחק. שעה של כדורגל מאחורינו. שוברים מתנת. תתכוננו לסופה שחדש. אקסס, הטרקטורון הנמכר בישראל. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין, פקטורי 54. פומה. גאטו נגרו, יין דרום אמריקאי אמיתי. גאטו נגרו, טורנדו סמארט אסקיו, הטורנדו הכי חכם ושקט שיצרנו. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. אתה יודע, כשהמאבק כל כך צמוד בין שתי הראשונות, גם להפרשי השערים יכולים להיות משמעות בסוף העונה. ונכון לרגע זה, מכבי חיפה עומדת על פלוס 27 שערים לעומת פלוס 18 של מכבי תל אביב. אתה יודע, כשיש 10 שערים הבדל, זה כמעט כמו עוד נקודה. עומר אצילי תכף יצטרף לחגיגה החיפאית. מכבי חיפה הקבוצה שכבשה הכי הרבה וספגה הכי מעט. וזה בהחלט נתון משמעותי, ואני לא אופתע אם הוא יוציא קשר אמצע שלו. אבו פני! וואו, איזו עדיפה גדולה של ניצן. מהמקום אבו פני משחרר פצצה. איתמר ניצן הוא ללא ספק האיש הכי עסוק בדקות האלה. בחר יוציא את דוניו ויכניס במקומות עומר אצילי. דוניו עם עוד יום מוצלח, הוא לא נוגע הרבה בכדור, אבל הוא הפקיע שער נהדר, שני ברציפות שלו, עוד שער אחד נפסל לו, מכבי חיפה הרוויחה אותו בשבועיים האחרונים. הוא יודע מה לעשות מול השער, זה דבר מאוד חשוב שיש לחלוצים, זה נראה טוב.
ועכשיו הוא משחק בלי חלוץ, עם שלושה קשרים טכניים קדמיים שיחליפו מקומות, חזיזה ואצילי ושרי, מעניין איך זה יעבוד. הנה הקרן, תראה את התרגיל הזה שנטע לביא לבד ברחבה, היה צריך לבעוט לפחות למסגרת. עוד פספוס גדול של מכבי חיפה. מי קיבל את ההחלטה הנכונה במשחק עד עכשיו? שוברים מתנה. לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן. אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. שוב התרגיל ה-1,346,000 שמכבי חיפה ממציאה השנה. ולביא היה פשוט צריך סובב את הגוף יותר נכון, עם טכניקה יותר נכונה, כי באמת הוא היה פה חופשי לחלוטין, אפילו הוא היה יכול לעצור את הכדור ולכוון. ובמכבי חיפה, מאז השער השני שלה, לדעתי כל שלוש דקות מגיעה להזדמנות פה לשער. כבר ביום חמישי הקרוב לביתר מצפה עוד משחק קשה, הפעם נגד בני סכנין, משחק השלמה. ווילי בא לראות שחקנים לקראת דנמרק בחודש הבא. הנבחרת חוזרת לפעילות. מוקדמות מונדיאל 2022. רודריגס. מבוקה. קצת סיום בבלומפילד בדרבי התל אביבי, הפועל מול בני יהודה, 0-0. אצילי עם נגיעה ראשונה, עוד כדור מסוכן שם שחולף על פני כולם. רואים ניסיונות ההבקעה, אבל חמישה מעשרת הניסיונות ההבקעה של מכבי חיפה היו במחצית הזאת. אנחנו מדברים על 18 דקות. המשחק הזה הוא כבר דקות ארוכות במעמד צד אחד. ופשוט לא כוחות. אצילי נעצר אצל בן חיים, עדיין אבל איזה מסוכן שם ברחבה. חיפה תוקפת עם כל כך הרבה שחקנים. רודריגז למבוקה. שרי. הוא רוצה לחפש את השער מכל טווח. יום מצוין לצ'רון שרי. באגף ימין, נאבד את זה. חזיזה, רודריגז, איזה משחק שקט, סולידי ונהדר יש לה קשר הספרדי הזה. עכשיו פדידה בורח לו, אבל נטע לביא שם כדי לתקן, והשניים האלה, לביא את רודריגז, הופכים להיות צמד חמד במרכז הקישור של מכבי חיפה. זה מה שבחר רצה. תראה, באיזשהו שלב ברק בחר לקח החלטה שהוא הולך עם שלישיית קישור חזקה ואינטנסיבית, אבו פני, רודריגז ולוי, בהנחה שהשלישייה הקדמית תביא את המספרים ופחות הם, והם ייתנו לו את הבלנס בקבוצה. מגינים ייתנו מספרים והשלישייה... אצילי, אצילי כמעט. וכרגע, מכבי חיפה מובילה את הטבלה, מכבי חיפה עושה את זה למרות המשבר, ומכבי חיפה נראית מאוזנת. ומשחקת כדורגל נהדר היום. תשמע, זה מדהים, זה כל 2-3 דקות יש מצב מול איתמר ניצן. זה לא קורה הרבה שאנחנו חווים דבר כזה חד צדדי. חנה כבר הוחלף, עכשיו גם שועה יוחלף. הוא במקומו ייכנס לאופיליו פלייטר הסלבנק. המשחק הזה כבר גמור מבחינת ביתר, ודראפיץ' וברדה עושים נכון שהם כבר חושבים על
בני סכנין ביום חמישי והפועל אקו בגביע ביום ראשון. לוח משחקים צפוף ביותר, אין זמן להתאבל על, על הפסדים, כי אחרי יומיים שלושה כבר יש לך עוד משחק. כן, ויומיים שלושה שיש לך פה מתאוששים מקורונה, שאתה גם לא יודע איך הם מתאוששים ממשחק למשחק. זה דבר שמעולם לא ניהלו אף מאמן בעולם סיטואציה כזאת. ומה אם לראות, אם בית"ר ירושלים תצליח איכשהו להתגבר על זה ולייצר משחקים יותר איכותיים. לא הספיקו להם שלושה כדורים שהם סידרו לשחקני חיפה להפקיע הערב, כמעט סידרו גם את הרביעי עכשיו. יגאל, ספר לנו. אז חילוף כפול צפוי בשורות מכבי חיפה, ממש בדקות הקרובות. מאור לוי ומוחמד עוואד יחליפו את מוחמד אבו פאני ואת צ'רון שרי. שרי לא היה קשיר ב-100%, הוא גם נהדר מהדרבי בעקבות פציעה בשיר התאומים, וגם מכבי חיפה כבר חושבת לקראת המשחקים הבאים. מוחמד עוואד בהופעת בכורה מחודשת, אימון אחד בלבד שהוא מספיק לקיים עם הקבוצה, נחת בשבוע שעבר, צריך לעבור את תקופת הבידוד, לקבל דקות ראשונות. תודה יגאל. כשרי ככה משחק 80%, אז שיבקשו ממנו תמיד להיות ב-80% כשירות. החילופים האלה בעצם אומרים שלוי ישחק בשלישיית הקישור והציל יזוז ימינה, הוואד אני מניח ישחק בשפיץ. עוד קרן לזכות מכבי חיפה. היריבה שלה בשבת בקביע המדינה, אום אל-פחם מהליגה הלאומית. שנה שנייה ברציפות ששתי הקבוצות נפגשות. קרן לזכות מכבי חיפה. החילוף הכפול יבוצע מיד אחרי. זאת הקבעה לעבר אבו פאני. דרך כלל הוא בועט יותר טוב מהאוויר, הפעם זה לא הלך לו. מי השחקן החם? שוברים מתנת. כן, זה ישראלי ולכלבים רגישים, כמוני. כן, סלקט, מזון סופר פרימיום לכלבים. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים, עכשיו בחנויות ובאונליין, Factory 54. פומה. סוחרים עצמאים בבורסה, הצטרפו לבינלאומי וטענו מעוצמת הבנק בשוק ההון. Legendary, Legend of Grammy, Premium Russian Vodka, Create Your Own Legend. שרי מסיים את אחד המשחקים היותר טובים שלו בעונה הזו. יופי של דברים הוא עשה ערב עבור חיפה. כן, מכבי חיפה הרוויחה אותו חזרה. גם אבו פאני עשה הרבה עבודה טובה במרכז השדה. ושוב הוא מתוסכל שהיה לו הזדמנויות פה לבשל ולהפקיע ועדיין לא מביא את המספרים השנה. אבל בסך הכל, מכבי חיפה פשוט נראתה קבוצה טובה היום. מאור לוי נכנס בפעם ה-15 העונה, הוא עולה מהספסל. וולקאם בק נגיד למוחמד עוואד שחוזר אחרי חצי שנה למכבי חיפה, חצי שנה שהוא לא הרבה לשחק בה בלך פוזנן הפולנית, שחקן שגדל במכבי חיפה, שהעריך את החוזה שלו בקיץ האחרון בשלוש שנים נוספות במטרה להיות שחקן מכבי חיפה. היה לו גם חלום לצאת לאירופה, הוא הבין שהשנה הוא ישחק פחות, אבל בסופו של דבר אם לשחק פחות, הוא מעדיף שזה יקרה בחיפה ולא בפולין הקפואה. אני חושב שגם הרצון הזה להיות החלוץ הראשון של מכבי חיפה, ואם לא, לא הצליח באירופה, זה קורה ללא מעט שחקנים שלא תמיד הולכים למקומות הנכונים בגלל הרצון שלהם להראות לכולם שהם יכולים לשחק באירופה. ואז הם לוקחים בחירה לא נכונה והם צריכים לחזור לפה יחסית מהר. עשרים דקות לסיום ההתמודדות, עדיין 3-0 לזכות מכבי חיפה. חזיזה, שרי ודוניו הם הכובשים עד עכשיו, מבין שלושתם רק חזיזה כרגע על המגרש. זהו מאור לוי לנטע לוי, תיקול מאחור של פדידה והשריקה מגיעה קצת באיחור, אבל הייתה שם עבירה, הייתה שם כניסה חזקה ברגל של הקפטן של חיפה. הנה כאן, וואו וואו וואו, זה כואב. כניסה מאוחרת. עבירה
ברורה. תשמע, זה יכול להיגמר גם הרבה יותר גרוע. אם נטע לביא לא שם את הרגל כמו שצריך, זה יכול להיגמר פה בהרבה הרבה יותר גרוע מזה. בחור חזק לביא, הוא כבר על הרגליים. ביתר ככה לא סגורה על עצמה בעניין כמות השחקנים בחומה, רק שלושה, ניצן מתרוצץ שם על קו השער, מתכונן לחזיזה שעושה עוד תרגיל הגבהה לעבר סן מנחם, עכשיו זה נוחת בידיים של ניצן. ביתר רק רוצה שהסיוט הזה ייגמר, מבחינתה מחצית שנייה מסויטת, היו לה תקוות לחזור, אבל זה לא קרה, וכך נראית הטבלה המעודכנת בעקבות השלישייה שמכבי חיפה מפקיעה. המפרש השערים שלה משתפר משמעותית. לא נותרו עוד הרבה מחזורים עד לסיום העונה הרגילה. חמישה בסך הכל. הנה הצילי. הוא שלו הולך לקונסטנטין. עידן ורד. שוב קונסטנטין. ושוב רודריגז עם החילוץ. חזיזה. הנה נגיעה הראשונה של הוואד. תל אביב מול זרגרי. עכשיו הוואד. ברגל שמאל. גם אור לוי בתוך הרחבה של ביתר, והביתה של חזיזה נעדפת לקיר. רק בחר זרק למערכה מחליפים נמרצים שגם רוצים לנצל את הדקות שהם מקבלים כדי להשפיע על התוצאה. אצילי, קצר. בוקה להצילי. מעביר את זה לחזיזה. הבאה שלו חזקה, אבל סן מנחם הגיע אל הכדור. חיפה עושה כל מה שהיא רוצה, כמעט באין מפריע. רבע שעה לסיום ההתמודדות. הוואד. בקושי אימון אחד והצטרף לחברים שלו. שוב הוואד. לוי הצליח לעצור את הכדור, להוציא את הרוחב, אבל הכדור לא מתלבש לחזיזה. איזה פספוס. אנחנו בירושלים, אז בירושלמית היו אומרים קפצה לו. אבל איזה מהלך מבריק של מאור לוי. שוב נצל את הדיוט של טל בן חיים, פשוט עובר אותו עם זריזות, עם טכניקה, בהרמוניות, ממש אומר על הכדור, על קו החוץ. מסדר פה מצב נהדר, שקפץ לחזיזה. שוב חזיזה, זה אצילי עכשיו, אצילי! או! איזה פספוס לעומר אצילי. עשה הכל נכון, הגיע עם הפנים לשער, מרחק 10-11 מטר, לבד. קוראים לזה עודף רצון ועודף מוטיבציה, הלך לרגל ימין. עשה הטעיה כל כך יפה, אבל זו הרגל הפחות איכותית שלו, ולכן לא צריך לנס כל כך הרבה עוצמה. אלא פס חכם, כמו ששריף, כי על הפינה, מכבי חיפה מגיעה מול השוער בכזו קלות. כל השער לפניו, פס פשוט לפינה, אבל הוא כל כך רוצה להבקיע. הנה סללום הנהדר של מאור לוי, בורח בקלילות מהשומר שלו, ופשוט מגיש את הכדור על מגש לחזיזה. 11-0 בניסיונות הבקעה במחצית השנייה. זה רק 3-0 בתוצאה. בהחלט היה יכול להיות הרבה יותר, ועדיין יכול להיות יותר, כי יש עוד רבע שעה לסיום. קריאף מרחיק את הכדור. ביתר ויתרה לחלוטין על כל ניסיונות ההתקפה. מאור לוי, חזיזה, הוואד, סן מנחם. שוב הוואד. ‫אז
חזיזה. עושים דאבל פאסים ומשתעשעים בתוך הרחבה של ביתר. והנגיחה הזאת נעדפת על ידי איתמר ניצן. איזה יופי של הגבהה של חזיזה והנגיחה של הוואד נהדרת. ואיתמר ניצן נגד מכבי חיפה. זה המשחק במחצית הזאת. הוא עושה עבודה מצוינת עם כמה כדורים נהדרים שהוא לקח. איזה יופי. עוד הזדמנות לבחור שחקן חם. שוברים מתנה. לשיער, לגוף ולפנים. פינוקמן, 3-1, מהסדרה לטיפוח הגבר של פינוק. משחק חוץ עם הדלקן של פמפי, מתנקים וחוסכים בכל הארץ. פם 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 פמפי. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין, Factory 54. פומה. יותר מ-15 שנה, מאות אלפי ישראלים בוחרים סגה. סגה, מזגן פשוט חכם. אור זהבי החליף את טל בן חיים לדקות האחרונות, וגם בחר יעשה עכשיו חילוף כפול. סתיו נחמני הצעיר ייכנס, ותאמינו או לא, גם רמי גרשון הולך לעלות אל קר הדשא. רמי גרשון כבר היה אולי בדרך החוצה ממכבי חיפה, ועכשיו הוא מקבל, איגל, תקן אותי אם אני טועה, את הדקות הראשונות שלו בעונת 2021. נכון, הוא שיחק שני משחקים בגביע הטוטו, המשחק האחרונה ב-16 באוגוסט. עכשיו הוא מקבל חיבוק פה מכל אנשי מכבי חיפה. ביום האחרון של החלון הוא כבר היה על סף סיכום בבני יהודה, אבל בעקבות אירועי הדרבי הוחלט לא לשחרר אותו, מכיוון שגם בוגדן פלניץ' וגם אייט חבשי יעמדו לוועדת משמעת ביום רביעי. אז רמי גרשון חוזר לרוטציה ומכינים אותו לקראת המשחקים הבאים, כי סיכוי מאוד טוב שיצטרכו אותו. בהחלט, זה נדע ביום רביעי. אז גרשון ונחמני על המגרש. קצת יותר מ-10 דקות. כאן בטדי. מכבי חיפה כבר הבטיחה את הניצחון הזה מזמן. וסוף סוף. היא מנצחת את ביתר בחוץ. זה לא קרה. 4 שנים. הפעם האחרונה שהיא ניצחה את ביתר בהפרש של 3 שערים הייתה כמעט לפני עשור. שנת 2012-13. דקה 80. נחמני בכנף שמאל, רמי גרשון כבלם. מכבי חיפה עם הרכב שברק בחר, לא יודע אם הוא דמיין שהוא יוכל לשחק איתו בדקות האחרונות. מאור לוי, עווד, נחמני, זה החלום של כל אוהד מכבי חיפה, לראות את שחקני מחלקת הנוער מפארים את הקבוצה הזו בדרך לאליפות. והנה, הם מקבלים את זה כאן הערב בטדי. הדור הצעיר מקבל את הדקות מברק בחר. וכדי לזכות באליפות, אומרי, אתה יודע את זה יותר טוב ממני, צריך סגל רחב שיהיו לך את כל האפשרויות להשתמש בשחקנים, כי אתה לא יודע לאן דברים ילכו, בטח בעונת קורונה, שכל רגע אתה פתאום יכול לאבד שחקנים בלי הודעה מוקדמת. קורונה פלוס ועדת משמעת. רודריגז. עומר אצילי. הכניס כדור נהדר לנטע לביא. וגם זה הולך החוצה. מוחמד עווד הגיע ברבע שעה ליותר הזדמנויות מאשר הוא הגיע בפולין בחצי שנה. מדהים, מדהים. כמה מכבי חיפה עושה דברים נכונים. מכניסה כל הזמן שחקנים מהקו השני לרחבה, בעיקר לא יודעת כבר את מי לשמור, עם החיסרון המספרי והעייפות. ושוב, זה מטווח, זה רק 3-0, והוואד היה יכול להבקיע, והצילי היה יכול להבקיע, ואחרים היו פה יכולים להבקיע. איך ביתר פשוט צריכה... אני חושב שזה הרבה יותר ממקצועי. אתה רואה פה קבוצה שלא עומדת על הרגליים. קבוצה שפשוט לא עומדת על הרגליים. זה נכון. זה נכון. אי אפשר להתעלם ממה שעבר על הקבוצה הזו. 20 שחקנים, אם אני לא טועה, נדבקו בנגיף. וזה בא לידי ביטוי. זה בא לידי ביטוי. רודריגז. לוי.
לא הצליח לייצר הגבעה מספיק טובה. הנה, להקת ביתר והטעויות היום. זה מתחיל עם אוקמפוס שמסדר לחזיזה. מכבי חיפה שיחקה טוב, אבל את כל הגולים זה קרה מטעויות נוראיות של שחקני ביתר, ואז הטעות הזאת של מגבו, ושוב, המסירה של טל בן חיים, שמיד לוי הופך לבישול. עם כל הכבוד, ויש כבוד למשחק הנהדר של מכבי חיפה, זה טעויות, וואו, טעויות נוראיות, בסיסיות, שלא אמורות לקרות ביסודות של שחקנים שמשחקים בביתר ירושלים. בהחלט ערב שחור, משחור, לשחקני ההגנה בעיקר. רפיץ' וברדה יצטרכו לסוף כוחות חדשים כדי להתמודד עם האתגרים הבאים, וכבר ביום חמישי, כמו שאמרנו, הם בדוחה מול בני סכנין. משחק הליגה הבא של מכבי חיפה יהיה נגד קריית שמונה בבית, אחרי שבשבת כאמור הם נפגשו בסיבוב חטא של גביע המדינה את הפועל אום אל פחם של מוטי איווני. קונסטנטין שם, עושה מול שלושה שחקנים בירוק לעשות משהו, הוא הצליח להוציא את המקסימום, זה עבירה עליו. לא במקום הזה ביתר ציפתה להיות בסוף פברואר 21, הרגע היא רק במקום התשיעי, אמנם יש לה עוד משחקים להשלים, המצב ממש לא מזהיר. אור זהבי עם הנגיחה. הוא יישאר של חיפה. זאת כבר העונה הרביעית של רמי גרשון במכבי חיפה. אפשר לומר שרק בעונה הראשונה הוא באמת היה שחקן ששיחק. ומאז המספרים בירידה, פחות ופחות דקות. בעונה ממש לא שיחק אפילו לא דקה אחת בליגה. זה נכון, זה היה ממנו הרבה מאוד ציפיות, גם אכזבות, גם נפצע לא מעט. אבל אתה יודע, כשהעונה הזאת מתגלגלת ולך תדע מה ביום רביעי, פתאום יצטרכו אותו לארבעה, חמישה, שישה משחקים גורליים ומהותיים, ואתה יכול לשנות דינמיקה בקריירה תמיד. שום דבר לא גמור ושום דבר לא מובן מאליו בקריירה של שחקן. והמערכת לא ויתרה עליו כי היא מאמינה שהוא יתרום לה. יהודה מאוד רצתה את רמי גרשון. חיפה אמרו לו, אנחנו עדיין צריכים אותך. חמש הדקות האחרונות כאן בטדי. עומר אצילי עם הכדור. בוקה. ארנסט מבוקה גם אחרי המון המון זמן חזר בשבוע שעבר בדרבי, תפס את ההזדמנות, ועכשיו אתה יודע, לרז מאירי יהיה קשה לחזור להרכב הראשון. ככה זה כשיש תחרות. ערד. האחרונה שביתר ניצחה פעמיים את שחיפה ניצחה פעמיים את ביתר בעונה אחת, הייתה עונת 12-13. הנה הערב בדרך להשלים ניצחון שני על ביתר. השאלה אם זה גם המפגש האחרון בין שתי הקבוצות העונה, אומרי, או שהם ייפגשו שוב בפלייאוף. שאלה גדולה.
ארד מנסה לחטוף לפדידה, והלחץ הזה מביא לחטיפה. אור לוי קצת חזק מדי, אצילי לא יכול להגיד. הזדמנות אחרונה לבחור את השחקן החם בערב הזה. יש הרבה מועמדים, תבחרו אחד ותזכו בשוברים. טטרן controlling the game. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין. פקטורי 54. פומה וודקה 3 קילוס אולטרה פרימיום וודקה, להשיג ברשת בן המשקאות. פיתחנו חיסון נגד עמלות מסחר גבוהות. מפסיקים להיות פריירים ומצטרפים למיטב דש טרייד. זה לא נעים לחטוף שלושה שערים, אבל אם איתמר ניצן לא היה חד במחצית השנייה, זה היה הרבה יותר משלושה שערים. אני חושב שהוא יכול לקחת להכין דיסק רק בשני המפגשים השנה עם מכבי חיפה, עם הצלות, עם קליפ של הצלות של איזה 10 דקות. כן. הפסדים שביתר לא הפתעה יריבה הראויה בשני המפגשים. הפעם יש לה גם סיבות מקלות. גרשון, רודריגס, אצילי מנסה עם העקב. אנחנו נכנסים לדקה ה-90 של המשחק. שהמשחק יתפתח ולאן שהוא יכול ללכת, אין שום סיבה גם להוסיף יותר מדי זמן. רודריגז, האם חיפה תייצר כאן עוד אחד לקינוח? נטע לוי למבוקה, כל כך הרבה שחקנים בתוך הרחבה, והצלה גדולה נוספת של ניצן, והכדור הזה מורחק מקו השער על ידי קריאף, גם זה לא נכנס. הזדמנות כפולה למכבי חיפה, והם עדיין לא מבטרים. לוי, ועוד כדור נבלם שם, ניסיון של נחמני הצעיר, מטווח על השער של איתמר ניצן. עווד לא מגיע, והמטווח עדיין בעיצומו. אצילי, תוספת זמן של 2 דקות. ורד שארית כוחותיהם, ביתר מנסה לצאת קדימה, ורד סוחט את העבירה. שוב יכולנו לראות מפגן הצלות מרשים של איתמר ניצן. הסיבה היחידה שזה רק 3-0 במשחק הזה. אלירן עטר הורחק בשבוע שעבר. לוקסוס גדול מדי בימים של קורונה גם לאבד שחקנים על הרחקות מטופשות, והיום גם ראינו את גני מורחק בצורה. בדיוק השחקנים שבשלב הזה שהקריירה שלהם צריכים להבין שהם צריכים להוביל קבוצה בסיטואציה לא פשוטה ולא להיגרר למקומות של תסכול ועצבים ואז לקבל אדומים. התקפה נוספת, אולי האחרונה של מכבי חיפה. לתקוע עוד מסמר בערב הזה, ערב ירוק מוצלח ביותר. עומר אצילי, האם יכבוש את הראשון שלו במדי מכבי חיפה?
זה כנראה לא יקרה הערב, אבל גם 3-0 יספיק לחיפאים כדי לשוב למקום הראשון. דידה מנסה לעשות משהו בזמן שנותר, מחפש את האיש הפנוי, וזהו זה, מסתיים לו המשחק בניצחון חד וחלק של מכבי חיפה 3-0 על ביתר ירושלים.